חסר אמש בהכרה מאות מפגינים שתראו קריאות בוז נגד הממשלה. ההפגנה הייתה ברובה דיקמן, והמשטרה עצרה ארבעה מהמפגינים לאחר שהקימו מתרסים וניסו לשבש את התנועה. אני מחמד שמסנה, בן של איוב. אבא שלי הוא בעל הבית, אני גר איתו. בסך הכל אנחנו 10 נפשות גרים פה. אבא שלי נכנס לגור ב-64. הוא נולד בכפר ליד רמאללה, קוראים לו קטנה. את יודעת, אנחנו היינו מחדשים חוזה שכירות שנתי עם האפוטרופוס הכללי הישראלי. מאז הכיבוש כאילו, 67. כל שנה היינו מחדשים חוזה שכירות, והלך טוב ויפה עד 2009. הוא סירב לחדש את החוזה שכירות בטענה שהבית הזה התברר שהוא נכס ששייך לבן אדם יהודי מנוח, והבן אדם הזה יש לו יורשים, מבקשים את הנכס חזרה. אני באתי פה, תחנה מרכזית של תל אביב, כדי להגיע לירושלים, למזרח ירושלים יותר נכון, שלהילחם שם נגד פינויי בתים. ובשביל באמת שיהיה לנו מדינה צודקת יותר. אני חושב שהמאבק הזה הוא חשוב גם בתור ישראלי, בגלל זה שכל זמן שאין צדק לכולם, אין צדק לאף אחד. אנחנו פה גרים מ-56, כי כל המשפחות, לא רק אנחנו, הם היו פליטים. הם יצאו מהבתים שלהם, מהאדמות שלהם, שהיו גרים בה לפני 48' ובאו לירושלים. כל משפחה שעזבה את הבתים שלהם, את הרכוש שלהם, קיבלו כרטיס פליט שהם פליטים. הייתה הצעה מאונרווה, זה לשכת הסעד הבינלאומי, בממשלת ירדן, בירדן בזמנו, מי שיש לו כרטיס פליט הוא יכול לקבל בית במקום הכרטיס פליט. מה הכרטיס פליט נותן לנו? נותן לנו שלושה דברים. ללמוד, מזון ובריאות. ההורים שלנו אמרו, בית זה יותר טוב מהכרטיס. 28 משפחות הסכימו כדי לקבל את הבתים. מלחמת ששת הימים, ירדן בחוץ, ישראל פה. הבעיות התחילה איתנו בשנות 72. הופיעה שתי תנועות מתנחלים, כנסת ישראל והעדה הספרדית. טוענים שהם יש להם מסמך, הם שהם בעלי הקרקע לפני מאות שנים. It is not about my house. It is about שייח' ג'ראח נבירות. Before they take my house, they took 3 houses. One of them for the El Hannun, they are 3 families, and also El Ghawi, they are 7 families, and also Muhammad El Kurd, 2 houses. At last, my house, but they are want all the area, because they have the power only, not anything, only the power. Well, we don't really call them neighbors, because you know, they just break in here and they just got the house. Imagine if someone comes and takes your house, would you call them your neighbors? המתנחלים ומדינת ישראל קוראים לשכונת שכונת שמעון הצדיק. הם טוענים שהייתה פה שכונה יהודית לפני מלחמת 48. בפועל מדובר במחלוקת, והוויכוח ממשיך כאשר כל צד מביא נסחי טאבו. שהפלסטינים הביאו נסחי טאבו מטורקיה, מאוד מהאימפריה העות'מאנית מהארכיונים, כדי להוכיח שזה למעשה שלהם. עכשיו, בית המשפט בישראל, גם שהוא מקבל מהמתנחל נסח טאבו מאוד בעייתי, מבחינה משפטית הוא יעדיף אותו על נסח טאבו מקורי של הפלסטיני. They came at the morning and they came back from school. It was like terrible term. Everything, every furniture that we had inside the house was outside. All of the neighborhood was in our house. It was really terrible, you know.
It's really never about the material that we lost. It's not about the stone or the building. What makes it so hard is the fact that they just came and took the house for no reason. האמת שהתחיל את התהליך הזה, אין לך מושג באיזה פחד ובאיזה לחץ אנחנו חיים. אפילו את הילדים הקטנים שלי, היה כאילו בבית ספר, הם היו בסדר גמור, עכשיו הם בלימודים לא משהו. לפעמים שואלים אותי, לאן הם רוצים לזרוק אותנו, מה יש ליהודים לחפש אצלנו, למה הם רוצים לזרוק אותנו לרחוב. רוב האוכלוסייה פה במזרח ירושלים, ממשלת ישראל לצערי הכריזה מלחמה נגדם. לסלק אותם, לגרש אותם בכל מיני דרכים, אם זה בהריסת בתים, אם זה בפינויים. ולצערי השרשרת הזאת היא הולכת וכאילו מתקתק, הפרויקט הזה של הממשלה הולך ומתקתק, ואנחנו אלה שסובלים. מדינת ישראל מדברת על זה שהיא רוצה מסע ומתן לשלום, אבל תוך כדי הדיבורים האלה היא מפנה אנשים מהבית. יש איזו סיבה שממשלת ישראל הייתה רוצה שלום בתנאים שלה. כפלסטיני, אני נולדתי פה וטוב לי פה, ואני לא אוותר על זכותי להמשיך את החיים ולהמשיך לחיות פה, מזרח ירושלים. לגבי ירושלים, השאלה היא לא האם צריכה להיות עיר אחת או שתי בירות, אלא עד כמה יהיה צדק לאנשים מבחינת מי יישאר בבית שלו, ששייך למשפחה שלו מכמה דורות, מבחינת זה שהעיר הזאת תשרת את כל תושביה, מבחינת זה שהתקציבים ילכו באותה צורה לכל השכונות, כי ארנונה משלמים בכל השכונות, רק ששירותים לא תמיד מקבלים. כל משפחה פה בשכונה, יש לה נכסים, יש לה דירות. ביפו, בחיפה, מערב ירושלים. אני, משפחה שלי, יש לנו שתי בתים ביפו. ויש לנו אדמה ביבנה, קרוב ל-250 דונם. אז יחזירו את האדמות שלנו, את הבתים שלנו, ולעזאזל לבתים האלה, לפה. יש חוק למתנחלים להחזיר את הרכוש שלהם, אבל אין חוק לפלסטינים להחזיר את הבתים שלהם, או את הרכוש שלהם, או את האדמות שלהם. The vision that I have of the future is really, really, like, blurry. I can't see. It's like, there is, you know, when you're in a car and it's raining and you can't see in front of you, but you can expect. So I'm really expecting that freedom will happen, peace will happen, justice will happen, and we'll get every right back. And hope isn't something we have like in our blood. No, hope is something we gain by believing in something. כמשפחה, אני אגיד לך את האמת, תלויים בין התקווה לייאוש. מצב אפור כזה, שאת לא יודעת אם הם הולכים כן לפנות אותנו או שהם נתנו לפסק דין לטובתנו. Well, I believe that I'm gonna have freedom someday and they have to fight for it. And that's where hope comes. And when I'm speaking, I'm not talking like about myself. My house is one house of a 28 families in this neighborhood, Sheikh Jarrah. And this neighborhood, Sheikh Jarrah, is one of thousands and thousands of neighborhoods in Jerusalem. And Jerusalem is one of many cities of Palestine. It's really all the situations are connected. פעם אחת בצעדה, את מכירה את נאסר גאוויש זה שפינו אותו מלמטה עם הזקן? אז פעם אחת נכנסנו עם הפגנה לכיוון הבית שלו ועמדנו שם, אז פתאום זה התפרץ איזה מתנחל, יצא מתוך הבית, אומר, תשמע, אומר לי נאסר גאוויש, אנחנו נכון שגירשנו אותך וישבנו במקומך, אבל חכה עוד, אנחנו נסלק את כולם פה וכולם יהודים יהיו פה. רק מתנחלים כאילו. זה האמת, תחושה רעה הייתה לי. יום אחד יכול להיות שאני כאילו עוד נאסר גאוויש.